רוצים להגיד שלום ליושב ראש הכנסת שכבר נמצא איתנו כאן, חבר הכנסת יריב לוין, שלום לך אדוני. שלום רב, באמת, לשמוע ידיעה כזאת זה פשוט מצמרר, נורא. ללא ספק. באמת נורא. טוב, נחזור לעניינים בכל זאת על סדר היום, והנושא שאימו פתחנו, בגץ מכריע אתמול, ההגבלות על נתב"ג יבוטלו. עכשיו אנחנו כבר יודעים להגיד מה תגיד, אז אני אקח אותך הלאה. אומרים, לא רק פרופסור, לא רק, אתה יודע, משפטנים, פרופסור סיגל סדצקי, שהייתה תמיד בקו היותר ניצי, אומרת, הממשלה הייתה צריכה לעבוד בזה. הייתם צריכים להגיע לפתרונות, לא לחכות לרגע האחרון. טוב, הגענו לפתרונות. אני חושב ששדה התעופה נסגר לא כי מישהו רוצה בזה, אלא מתוך הבנה שמבין האלטרנטיבות שישנן, זו האלטרנטיבה הפחות קשה, והאלטרנטיבה שמבטיחה דבר אחד מאוד פשוט. אנחנו נמצאים במצב שבו לא היינו למין תחילת המגפה, מציאות שבה יש לנו כ-5 מיליון איש מחוסנים, עם מצב שבו אנחנו יוצאים החוצה מהמגפה כמעט יחידים בעולם. ואת ההישג העצום הזה אסור לסכן, והסיכון הכי גדול להישג הזה הוא פתיחה של שדה התעופה באופן בלתי מבוקר, בדרך שיכולה להביא לכאן מוטציה שהחיסונים לא עמידים בפנים. למה, אבל זאת השאלה, חבר הכנסת לוין, אדוני, למה לא דאגתם שכן יהיה איזשהו פתרון, שכן הכניסה לארץ תהיה מבוקרת? הרי בחירות ידענו שיהיו. את יודעת, אלה דברי הבל, ואסביר גם למה. כי אנחנו לא סין ולא מדינות אחרות שאצלן המשטר הוא משטר אחר. אנחנו לא יכולים לנקוט בצעדי האכיפה שנוקטים במדינות האלה. וכל הדיבורים האלה שכביכול תהיה כאן אכיפה ואנשים ישמעו לכל ההוראות. אם אנחנו רוצים לקיים משטר דמוקרטי תקין, אין דרך לעשות את זה כאן, ובוודאי שאלה כלים הרבה יותר חמורים מאשר הגבלות הכניסה שישנן בנתב"ג. אם אתה רוצה לקיים משטר דמוקרטי תקין, יש את בגץ, הוא עוזר לך לקיים משטר דמוקרטי תקין שאתה כל כך רוצה. זה בדיוק הפוך, זה מצב שבו דורסים את הדמוקרטיה ברגל גסה. תראה, ההחלטה של בגץ היא בעצם החלטה שבאים קומץ שופטים, שלא נושאים בשום אחריות, אפס אחריות, לוקחים לעצמם את 100% הסמכות, רומסים את הממשלה הנבחרת, רומסים בעצם את הגוף שנבחר על ידי הציבור כדי לקבל החלטות. אבל הם הגוף שנועד לאזן, לבלום, אתה יודע, הכללים הבסיסיים של האזרחות. את יודעת, מה זה לאזן ולבלום? הם לא צריכים לא לאזן ולא לבלום, הם צריכים לעסוק במשפט, הם לא צריכים להתערב במדיניות. אגב, אגיד לך יותר מזה, תסתכלי על ההנמקה השערורייתית של הפסיקה הזאת. מה הם אומרים? זה נוגד זכויות יסוד חוקתיות. עכשיו בואו אני אגיד לכם את האמת. אני למדתי משפטים, וגם עבדתי שנים ארוכות כעורך דין. אבל שמענו. ואפילו הייתי ממלא מקום ראש לשכת עורכי הדין. עד היום לא ראיתי שורה אחת מהחוקה. אתם יודעים למה? כי אין לנו כזו. ויושב קומץ של שופטים, ובא ואומר, אני אחליט במקום הממשלה, על בסיס עקרונות שאף אחד לא יודע מה הם, ואנחנו השופטים המצאנו אותם. אני חושב שזה דבר בלתי מתקבל על הדעת, אנטי דמוקרטי. בוא נשים רגע את השופטים בצד. יושב ציבור שלם, ולא מבין איך, לפני שבועיים, משהו כזה, מתחיל פה איזה פיילוט של צמידים, אומרים בונה זה אחלה, ואז יום אחרי זה מתגלה, שאין צמידים, לצורך העניין. ושואל את עצמו, לא השופט, הוא שואל את עצמו, הבן אדם הרגיל, האיש הפשוט שיושב בבית, זו המדינה שלי, זה הסטארט-אפ ניישן, שאפילו צמידים אי אפשר לארגן פה. אז מה כן ארגנתם בחודשים האלה, חוץ מלסגור את הדלת? מה עוד? אתה יודע, לא עשינו שום דבר, כן? אני אומר את זה כמובן... שואל אותך רסמי על נתב"ג, אני אומר את זה כמובן, אתה יודע, בציניות. בגלל שהשאלה היא באמת היא כל כך לא רצינית. ישראל המדינה המובילה בעולם ביציאה ממשבר הקורונה. מה הקשר? יש לך אחוז מחוסנים שלא קיים באף מקום. רגע, אתה רוצה לסגור את נתב"ג לתמיד? רגע אחד, מאיפה זה הגיע? כמה זמן עוד נתב"ג צריך להיות סגור? אני תכף אני לך, אני רק תן לי להשלים. זה לא הגיע מהשמיים, זה הגיע בזכות עבודה אדירה שנעשתה. יש לנו מערכת בריאות שבניגוד למערכות בריאות, כמעט בכל המדינות המערביות המתקדמות ביותר, לא רק שלא קרסה, אלא נתנה את הטיפול הטוב ביותר. קיבלנו שורה ארוכה של החלטות קשות מאוד. אגב, אני אומר לך בגילוי לב, חלק מהן היה צריך לקבל קודם, ולא הצלחנו לקבל אותן קודם, בגלל ההפרעות של כחול לבן, שפעם אחר פעם מנעו את קבלת ההחלטות, ובסופו של דבר נאלצו להסכים להם, לאחר שאיבדנו זמן יקר, כי הם ראו שאין ברירה. עכשיו אני אומר לך גם בנושא הצמידים, צריך להבין, אין כאן איזה יש מאין. ברגע שהצלחנו להגיע למצב של חיסונים, ברגע שהתברר שמתחילות להגיע מוטציות, היה צריך לחפש פתרון. הבנו שהפתרון של אכיפה לא עובד בכלים שמדינה דמוקרטית יכולה לתת. ואז נעשה ניסיון למצוא פתרון במלוניות,
כאשר זה נעשה, זה הצליח בחלקו, והייתה הבנה שצריך לחפש עוד משהו שיאפשר בחירה בין שתי אלטרנטיבות. Okay. ואז הלכו לטכנולוגיה של צמידים. עכשיו, את הדבר הזה לא מייצרים בין לילה, ולא יש מאין. בכלל, אגב, לא, המגפה אבל הזו כן, היא דבר מורכב. לא חוכמה להסתכל אחורה ולהעיר הערות. אני חושב שהניהול של המגפה הזו, בהשוואה לכל מקום אחר בעולם, היה ניהול עם הישגים אדירים. מותר לנו להסתכל אחורה ולהעיר על בעיות. זו העבודה שלנו. בוודאי שישנן. מותר לנו לעשות את זה. כלומר, מה עשיתם, לא עשיתם כלום. שנית, אני מסכים איתך ב1000% שזו מגפה שלומדים אותה תוך כדי, ושהכל נעשה תוך כדי עבודה, ולכן זה קשה וזה מורכב, וצריך להסתכל על זה בפרספקטיבה הזאת, אני מסכים. אבל סיפור נתב"ג נמשך חודשים, אנחנו באולפן הזה מדברים על זה יום-יום כבר חודשים, ובסוף נתב"ג זו פרסה שנסגרה מאוחר מדי, כבר אחרי שהיה פה וריאנט בריטי. אנחנו המדינה הראשונה שהזן הבריטי השתלט עליה. ושהיום עדיין אין פתרון נורמלי לנתב"ג. זה מה שאני אומר, אתה יודע את זה טוב כמוני. אז אני אענה לך לעניין הזה, בוא נסתכל אחורה. קודם כל, מדינת ישראל הייתה הראשונה בעולם שעצרה טיסות. אני אזכיר לכם... זוכר. לא, צריך להזכיר את זה. שכאשר המגפה רק התחילה בסין ואחר כך באיטליה, אנחנו היינו הראשונים שעצרו טיסות משתי המדינות האלה. ואחר כך הלכנו בשני גלים למהלכים של סגירה הרמטית של השדה. צריך גם להבין שאתה לא יכול לסגור את השדה באופן הרמטי לתקופה. היו פה אנשים שנכנסו בכיף. לתקופה. חרדים בניו יורק, טסו פה חופשי חופשי. לא נכון, זה גם כן השמצה. לא היה הבדל בין חרדים לבין אחרים. זו לא השמצה. זו השמצה חד משמעית. השמצה חד משמעית, אין לה שום הוכחה משום סוג שהוא. עכשיו אני אומר לך יותר מזה. גם זה שנכנסו לפה וריאנטים מהאמירויות, זו גם השמצה. עכשיו אני אומר לך, וריאנטים נכנסו לכל המדינות בעולם. לא כמו לישראל, לא באותה מידה, החיסונים הצילו אותנו, זה נכון. את צודקת שלא באותה מידה, כאן היה הרבה פחות מאשר ברוב המדינות האחרות. לא, הזן הבריטי, שוב, צריך להגיד את זה, השתלט, אחת המדינות הראשונות שהזן הבריטי השתלט עליה. לא השתלט, ולא אחת המדינות הראשונות. לא השתלט, הוא הזן השולט בישראל. לא השתלט, רבותיי, אפשר להעיד על כל דבר, הזן הבריטי לא השתלט, בכלל אנחנו הצלחנו ליצור מצב שבניגוד למה שקרה במדינות אחרות, לא איבדנו שליטה על האירוע הזה. זה ברור, אבל עדיין הממדים שלו, אבל הממדים שלו הם ממדים מאוד קטנים ביחס למה שקורה בעולם. בזכות החיסונים. נכון מאוד, שהגיעו כמובן מהשמיים. אבל אנחנו תמיד אומרים, לא, החיסונים, אנחנו תמיד רבים על הקרדיט לראש הממשלה כמובן. עכשיו תראו, לא צריך לריב, הקרדיט מגיע לראש הממשלה בענק, אגב, לא רק מאיתנו, אלא בכל העולם אומרים את זה. עכשיו אני אומר לכם יותר מזה, בסופו של עניין, כאשר אתה מתמודד מול אירוע כזה, שהוא בלתי צפוי, שקשה מאוד לדעת מה יקרה לך מחר. אתה משתדל, א', לתת מענים עד כמה שיותר טובים, אתה עושה טעויות, אי אפשר שלא לעשות טעויות, ואתה משתדל לתקן ולייצר פתרונות של קיימים בשליפה. אדוני, אבל מה הולך לקרות היום שבת נמצאים, בישראל? כמו שאתם תיארתם, הרי אף אחד לא יסגור את נתב"ג לנצח, אי אפשר גם, זה גם לא נכון. אבל אתה צריך בינתיים לייצר את הפתרון של הצמידים. איזה פתרון? לראות שהוא עובד, לראות שבוודאי שעובדים על זה. יהיה פתרון השבת, כי בשבת ההחלטה של בקת נכנסת לתוקף. לא רק עובדים על זה, אלא גם העברנו בכנסת. מה יקרה ביום שבת? לא רק שעובדים על זה, אלא העברנו גם בכנסת חקיקה שהייתה דרושה לצורך זה. אז בוא נדבר באמת על מה שצפוי לקרות. אני חושבת שכולנו נשים עיניים בשבת. על זה תשאלי את כבוד השופטים. לא, אני שואלת אותך, האם יהיה איזשהו פתרון? חוסר אחריות מוחלט. האם יהיה איזשהו פתרון? כי עכשיו פתאום אחרי החלטה בקת אנחנו שומעים על כינוס. אנחנו לא ולכן רצינו לסגור עכשיו נתב"ג דווקא, ואתם יודעים מה, אני אגיד לכם יותר מזה. הרי כל ממשלה שאתה מחפשת צעדים פופוליסטיים, הייתה אומרת, בוא נפתח, אנחנו ערב בחירות. לא, אנחנו נהגנו באחריות. אמרנו, למרות שאנחנו ערב בחירות, אנחנו סוגרים, עד שיהיה לנו פתרון מספיק טוב, שמאפשר לנו לפתוח, וגם אז באופן מבוקר. בקומץ שופטים, בשם איזה עקרונות חוקתיים, שאף אחד לא יודע מה, דורסת מערכת קבלת ההחלטות, מסכן את בריאותם של אזרחי ישראל, ואגב, אם חס וחלילה יבוא לך וריאנט, שיקריס את כל הדבר האדיר הזה שנבנה כאן עם החיסונים, הם הרי ישבו בצד, הטענות תהיינה לממשלה. אוקיי, אני רוצה לקחת אותך לעוד טענה, אומרת בראיון לידיעות אחרונות, יושבת ראש ועדת הבחירות אורלי עדס, יש גורמים שמנסים לייצר דלגיטימציה לתוצאות הבחירות. אני מתארת לעצמי שהיא מכוונת אליכם. אני מציע לא לתת ציונים, לא לנו ולא לאחרים, אלא לעשות את עבודתה. תראי, היו במערכות הבחירות הקודמות תקלות לא מעטות. אגב, אף פעם אי אפשר לעשות מערכת בחירות בלי אף תקלה, אבל מה שהיה מדהים לראות, הייתה העובדה שוועדת הבחירות המרכזית, במקום לטפל בתקלות האלה ולהודות בהן, עשתה
כל מאמץ וכל מה שיכלה כדי להסתיר את העובדות ואת הנתונים. אין לי דוגמה. סרבה לתת פרוטוקולים, אגב, דרישות שנאלצנו להגיע אפילו לבתי משפט כדי לקבל את חלקם, מצב שבו התגלו סקים של מעטפות, שאף אחד לא יודע אם הם כן נספרו או לא נספרו, הדוגמאות הן רבות מאוד. עכשיו, לא נבדקו. עכשיו, אגיד לך גם בעניין הזה יותר מזה. תראה, אנחנו חושבים שצריכה להיות שקיפות מלאה, ואנחנו חושבים שוועדת הבחירות צריכה מיוזמתה ומרצונה לבצע כל פעולת בקרה אפשרית, ולא להתנגד לפעולות בקרה שאנחנו מציעים. אני חושב שהפעם, המצב, אני מוכרח לומר, הוא הרבה יותר טוב ממה שהיה בעבר, כתוצאה ממאבק שעשינו. עדיין אני יכול להגיד לכם שהליכוד משקיע סכום כסף לא מבוטל באמצעי בקרה, כדי להבטיח את זה, שמה שצריך להיספר... גם הפעם אתם מודאגים מהאזרחים הערבים? לא, ממש לא. אנחנו מודאגים בכל המקומות באופן שווה. ואני אומר לך בצורה ברורה, מה שצריך להיספר, צריך להיספר, ומה שלא קיים ולא הוצבע, אסור שיספר. אם לא תגיעו למספר, אם לא תגיעו למספר הכסף של 21, נשמע אותך היום אחרי הבחירות, מערער על התוצאות? אני לא אערער אם לא תהיה סיבה לערער. ובדמוקרטיה אפשר גם להפסיד, גם זה קורה. אבל צריך לוודא שהתהליך הוא תקין, אגב, לא משנה מה התוצאות. גם אם נצורך עניין ננצח ונאבד שני מנדטים שנוספים שיכולנו לקבל, גם זה מאוד משמעותי. עכשיו אומר לכם עוד דבר וגם הוא חשוב. תראו, אי אפשר גם להתעלב מהעובדה שכבוד השופט פוגלמן, שיושב בראש ועדת הבחירות, ואמרתי את זה בצורה הכי גלויה, לא עכשיו ולא היום, אלא ביום שבו ועדת הבחירות התחילה לעבוד והייתה הישיבה הראשונה בראשותו. הזהרתי ואמרתי שהאופן שבו שופטי העליון בעצם מנהלים את התהליך הזה, עומדים ומציירים איזה מין תמונה של איזה משחק דמוקרטי שמתנהל, כשהם בסוף אחר כך מקבלים החלטות במקום הנבחרים, ומקבלים הרבה פעמים בראשות ועדת הבחירות החלטות שהן מוטות, הזהרתי מזה, ולצערי הרב זה קרה. תראו, אבל אתה מצפה שבמדינת ישראל, שאתה מתגאה בדמוקרטיה, שאולי התגאית כבר בפתח הדברים, בדי. לא יהיה בית משפט עליון, או לא יהיה שום גוף שמתבונן בהחלטות הממשלה, הכנסת, ולפעמים גם מרסן אותה? אני חושב שהתפקיד של מערכת בתי המשפט, זה לשפוט על פי סמכויותיהם בחוק. כאשר נעשה דבר שבו שהחוק מחייב לבצע אותו בהליך מסוים וההליך לא בוצע באופן תקין, בית המשפט צריך להתערב, זו סמכותו. אבל כאשר נקבעת מדיניות ואיזשהו שופט חושב שהמדיניות לא מוצאת חן בעיניו, כי בעיניו יש ערכים אחרים שהם יותר חשובים. עניין שלא מוצאת חן, זה עניין של זה דבר, חוקי לא, יסוד ממש, במדינה. ממש לא, ואני אתן לך דוגמה שממחישה את זה בצורה הטובה ביותר. הרי לממשלה הייתה מדיניות ברורה ומאוד אפקטיבית. להוצאת המסתננים מכאן כדי להגן על תושבי דרום תל אביב, כדי להגן על תושבי אילת, כדי להגן על אזרחי ישראל שנפגעו בעניין הזה. זה לא היה הסכם שנתניהו... והיה כולל הסכם שנתניהו הגיע עם מדינות להוצאתם הבטוחה של המסתננים מכאן. בא בית המשפט, שם את ערכיו במקום ההחלטות והמדיניות של הממשלה הנבחרת, ובא ואמר, הזכויות של המסתננים יותר חשובות מהזכויות של תושבי דרום תל אביב ושל תושבי אילת ושל אזרחי ישראל, סיכל את המדיניות מנימוקים שבינם לבין עולם המשפט אין שום קשר, עם כולם נימוקים שבתפיסת עולם. אני חושב שזה דבר לא תקין בדמוקרטיה, בשום צורה, בשום אופן, והגיע הזמן שנשנה אותו. לתת לירים לוין, לדבר על בית המשפט, זה חושב כמו בנט עכשיו, לעשות כל מיני הקבלות. זה הפורטה שלו, את יודעת, הוא יכול לשבת כאן עד מחר ולדבר עליו. אז בואו נדבר על עניינים מדיניים גם קצת, אתה יודע, למרות שאפשר, אני מניחה שעל משפטים אפשר להתווכח, אבל 5 מיליון בחירות אין מה לעשות את זה עכשיו. אתה יודע, ראש הממשלה רצה לטוס לאותה פסגה באיחוד האמירויות, ושם לא התלהבו בלשון המעטה, גם ביטלו את הביקור. איך את יודעת? הבוקר נחום ברנע מפרסם בידיעות אחרונות. אנחנו סומכים על נחום ברנע. אגב, גם שהוא פרסם את עניין המטוסים, בסוף התברר כנכון. תראו, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. יש לנו הישג בלתי נתפס. 4 הסכמי שלום, בלי לפנות אף יהודי מביתו. למה לסכן אותו בגלל קמפיין בחירות? תן לי רגע להשלים. 4 הסכמי שלום אדירים, בלי לוותר על אף מטר, בלי לגרש אף יהודי מביתו, בלי לשחרר אף רוצח. גם דיברנו על 4 ההסכמים הבאים פה, אתמול עם אלי כהן, אבל השאלה פה היא אחרת. ואף מחבל. עכשיו אני אומר לכם, היחסים, אף אחד לא משתמש בזה. אני חושב שהיחסים שלנו... עכשיו דחוף לנסוע על האמירויות. קודם כל דחוף לנסוע על האמירויות מהרבה סיבות, אבל אף אחד לא טוען, לראש הממשלה, להצטלם, אף אחד עוד לא הביא שום ראייה שהייתה בכלל כוונה לנסוע עכשיו. אני אגיד לכם אבל יותר מזה. אני חושב שהיחסים עם האמירויות, בניגוד לכל מה שנכתב, הם יחסים איתנים.
חזקים מאוד, אתם שומעים את הדברים שהם אומרים, אתם רואים את הפעולות שהם עושים. רגע, אז זאת השאלה שלנו, ראש הממשלה לא התכוון לטוס בימים הקרובים לאיחוד האמירויות? ראש הממשלה, וזה לא סוד, רצה לנסוע לפני מספר ימים לאיחוד האמירויות, למטרה שלצערי לא ניתן לפרט אותה כאן, אבל היא מטרה דחופה וחשובה שהייתה מביאה ברכה גדולה למדינת ישראל. הדבר הזה לצערנו לא הסתייע בנסיבות כפי שאנחנו זוכרים. ברור לגמרי שבמצב הנוכחי, ימים סורים לפני הבחירות, זה לא מעשי, לא אפשרי, אבל אני אומר לכם מה כן. הוא עוד ייסע לאמירויות ובקרוב מאוד. אני חושב שהיחסים האישיים בינו לבין שליט האמירויות הם מצוינים. העבודה המשותפת, אין לנו ספק, אנחנו רק אומרים, בוא לא נקלקל את זה, בגלל קמפיין בחירות. אנחנו לא מקלקלים שום דבר, להפך. אני חושב שאנחנו, לא רוצים שתעשה עליהם סיבוב. אנחנו לא עושים עליהם שום סיבוב, להפך. אני חושב שאנחנו נמצאים רק בראשית הדרך. אנחנו נמצאים במקום שבו האמירתים רוצים ומעוניינים להשקיע כאן השקעות גדולות, אתם יודעים למה, בגלל שהם רואים בדיוק את מה שראו מנהיגי אוסטריה ומנהיגי דנמרק שהגיעו לכאן באמצע כשמגפה משתוללת אצלם בארץ, שאנחנו הולכים להיות המדינה שצומחת כלכלית בצורה הטובה ביותר, וכדי שזה יקרה, צריך לתת לנתניהו, שעשה את זה בעבר. קמפיין, קמפיין. לעשות את זה, ולא ליאיר לפיד, שהיה שר האוצר הכושל ביותר בתולדות המדינה. אגב, שנייה, שנייה, אתה 20 דקות פה. אבל זו גם האמת. רגע, אתה 20 דקות פה, הכנסת את יאיר לפיד רק עכשיו, אז תודה. שפוע. שפוע עשית את זה. לאמת הפשוטה, מגיעים בסוף, בשורה התחתונה. עכשיו, שאלה אחרונה, כי בטח אנחנו לא נפגוש אותך עד יום שלישי. אני יודע, זה תלוי בכם. אולי כן. תגיד, אימור שלך, איך תסיימו את זה? תשמע, אי אפשר לדעת. אני אגיד לכם בגילוי לב, אני חושב שאלה בחירות מאוד מורכבות, מאוד קשות לחיזוי, בגלל הרבה מאוד אלמנטים, אלמנט של אחוז הצבעה שקשה לדעת, הרבה מאוד מפלגות שמתנדנדות סביב אחוז החסימה, הרבה מאוד קולות מתלבטים, מפלגות שדוגמת תקווה חדשה, שרק 30% מאלה שמצהירים שהם יצביעו לה... אתה לא בטוח ב-61 שלכם, בקיצור. בוודאי שלא. ואני אומר בצורה... ראש הממשלה אמר פה יהיה הרבה יותר. אני חושב שיש לנו סיכוי להגיע לתוצאה מצוינת, אין לי שום ביטחון שזה יקרה, זה תלוי בכל אחת ואחד מאיתנו. אני חושב שמצביע ימין חייבים לצאת להצביע, והם צריכים להצביע בעד הליכוד, אם הם רוצים ממשלת ימין אלימתית. אסור להם, ואסור לאף אחד מאיתנו, להתפתות לכל ההסתרות האלה של מפלגות, כמו גדעון סער שפוסל אותנו בכלל, או נפתלי בנט, או נפתלי בנט שמבחינתו ללכת לממשלת שמאל בראשות לפיד זה אופציה. הצבעה לבנט, אני רוצה להזכיר שיש לו הסכם עודפים עם גדעון סער, גם עלולה להעביר את הקולות ישירות לסער ולממשלת שמאל. דור את זה. ולכן, אני אומר שוב, אותה אמת, אותה שורה תחתונה, זה בסוף או נתניהו, הדרך שלנו וההישגים שהגענו אליהם, או לפיד, שר האוצר הכושל, שחס וחלילה עלול להיות כאן ראש ממשלה. טוב, יריב לוין, חבר הכנסת יריב לוין, תודה רבה על הדברים האלה. יד יכנס לתרבות והספורט, חילי טרופר, יש כחול לבן כמובן, חברים באותה קואליציה, אבל באופן זמני בלבד. לא עוד ראשון, הוא לא ישן כל הלילה. עוד כמה ימים, לא? לא היית רוצה לראות את חילי גם בקואליציה הבאה? קודם כל, תראה, אני... אתם רק ימין, ימין על מלא, על מלא. תראה, אני אומר לך משהו בן איזה. קודם כל, אנחנו לא פוסלים. כל שיטת הפסילות הזו לא מקובלת עלינו. אבל דבר אחד אני אומר בצורה ברורה, אנחנו רוצים להקים ממשלה עם דרך ימנית ברורה, לא להיות במצב שנקלענו אליו בפעם הקודמת. ממש אם כחול לבן או כל מפלגה אחרת תקבל את הדרך הזו... אם כחול לבן לא עוברים את אחוז החסימה, אתם מפטרים אותם, תנסו לפטר אותם ממשלת המעבר? לא עוסק בזה. לא, חשוב, כן או לא? אני יכול להגיד לך במה אני אעסוק. לא, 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 אבל השאלה אם יהיה ניסיון... הם כבר אמרו, אמיר אוחנה אמר. אני אומר שני דברים, אני לא יודע מה אמרו אחרים, אני יכול להגיד לכם. אני מתכוון לעסוק בלהרכיב ממשלה ולא בפיתורים, ואני גם לא מציע להספיד אף אחד מוקדם מדי. אוקיי. מעניין, מעניין, טוב, תודה רבה. תודה, יריב. תודה.